כל השיעורים לראש השנה, כן? צריך בכל זאת קצת להתכונן, יש לנו ללמוד שלושה ימים השבוע, ראשון, שני, שלישי, אז אנחנו נקדיש את הלימוד שלנו לראש השנה. נלמד מאמר ראשון, דברי הרב קוק, בסידור שלו עולת ראייה. תיקו בחודש שופר, בכסה ליום חגנו, כי חוק לישראל הוא משפט לאלוהי יעקב. זה פסוק בתהילים, פרק פ' א'. אותו פרק אנחנו נוהגים להגיד אותו, לומר אותו כל שבוע ביום חמישי, אבל הוא בעצם גם הפרק שמתאים לראש השנה. מה קרה? למה מתאים לראש השנה? הגמרא במסכת ראש השנה אומרת איזהו חג שחל בזמן שהירח מכוסה בו, זה ראש השנה. ראש השנה הוא המועד היחיד שנמצא בתחילת החודש. כל המועדים, פסח תדבר, סוכות תדבר, כלומר בירח מלא. יש לנו את שבועות, אבל זה בוו בסיוון. כבר התחיל להיראות יפה הירח. יש לנו את יום הכיפורים ביוד בתשרי. הירח בטח נראה. מה שמאוד מאוד מיוחד במועד הזה שנקרא ראש השנה, שהוא חל בדיוק שהירח התכסה, ואמור להתחדש. הסיפור פה הוא ההתחדשות, וכנראה לא במקרה שבדיוק הזמן שנועד לראש השנה אצלנו הוא דווקא בזמן שמשהו הולך להתחדש, כמובן מתאים לשנה החדשה. אז הרב קוק רוצה להסביר לנו את העניין, ומתוך זה גם להסביר לנו דברים עמוקים שבאמת שייכים לימים שבהם אנחנו נמצאים עכשיו, להתכונן כמו שצריך לראש השנה, לעשרת ימי תשובה וגם ליום הכיפורים. אומר הרב קוק, ישראל מונים ללבנה ונמשלים ללבנה. כלומר, רואים שהלבנה יש לה מקום מאוד מרכזי בחיים שלנו. אצלנו קיבלנו מצווה, החודש הזה לכם, קידוש החודש, תפקיד מאוד מיוחד של הסנהדרין, שמקדשים את החודש על פי עדים. זה סיפור שלהם, העניין הזה אצלנו. לא דבר של טכני, זה דבר רציני ביותר, העניין של קידוש החודש. ועדיין יש לנו שבת מברכין, ויש לנו ברכת הלבנה. כלומר, רואים שהעניין הזה הוא עסק. יש לנו עסק עם העניין שנקרא הלבנה, חידוש הלבנה. שהרי ברור ש... יש פה גם עניין של חשבון וגם עניין של ראייה. זה לא, החשבון הוא לא נולד אחרי שהתבטלה הראייה. חשבון ידענו אותו מראש. והראייה זה גזירת הכתוב. שגם חוץ מזה שאנחנו יודעים לחשב את המולד, יש לנו מצווה מן התורה לקדש את הירח בראייה. אז רואים שיש פה עסק. דבר נוסף, עם ישראל הוא נמשל ללבנה. יש פה עניין של כמובן כוח האומות נמשל השמש, כוח ישראל ללבנה. מה יש? הלבנה זה כוכב מאוד מיוחד שהחיים שלנו מאוד מוכתבים על ידי, בקצב של הלבנה,
של חודש, מלשון חדש, מתחדש, ועם ישראל מאוד דומה לדבר הזה, שיש עלייה, יש שיא, לפעמים יש ירידה, לפעמים אפילו נראה שכאילו נעלמים. ופתאום כשחושבים שעם ישראל הוגיע למצב הכי גרוע שיכול להיות, בום, הירח מופיע מחדש. לכן אומר הרב, ישראל מונים ללבנה וגם נמשלים ללבנה. מחזוריות כזאת, יש בהיסטוריה שלנו יש איזה מחזוריות כזאת. העיקר הוא שכשחושבים שנגמר הסיפור ואיפה הלבנה היא נעלמה, פתאום בום, הופיע מחדש. כן נעים. זה, אם נמוד העולם זה השמש, על הריח מקבל את האור מהשמש. תבין, הרבה לא מקבלים את האור מהאומות העולם. מה? אנחנו לא מקבלים את האור מהאומות העולם, אנחנו נותנים להם. ממי יעקב קיבל את הבכורה? לא שמעתי תשובה. זאת אומרת, יש אבא אמינה של הנהגת העולם על ידי האומות, שהם גם 70 וגם אומות גדולות וחזקות, כמו עשיו, שבעצם היה צריך לקחת אחריות על הבכורה, נכון? אבל בכורה זה לא רק עניין מתי נולדת. זה האם אתה מוכן לשאת את החיות שבדבר הזה. אז באמת, בשלב ראשון היה נראה שעשיו, אפילו יצחק מוכן לתת לו את הברכה. לא רק שהוא בכור, אלא גם הולך לקבל את הברכה. ואז רבקה מתערבת כדי להגיד, תשמע, הוא לא מצדיק את הברכה שהוא נולד בכור. ההיסטוריה של העמים היא נראית כהיסטוריה שקודמת להיסטוריה של עם ישראל. עם ישראל הוא באמת מופיע מאוד מאוד מאוחר בהיסטוריה של העמים. מי שלומד, מי שקורא את פרשיות בראשית ופרשיות נוח, הוא רואה שכבר יש המון עמים בעולם. כשאנחנו מופיעים כעם, יש המון עמים בעולם כבר. כל היסודות של כל העמים כבר נמצאים בעולם. כל היסודות של כל העמים כבר בעולם. אנחנו מופיעים בשלב מאוד מאוד מאוחר. כעם אנחנו מופיעים ביציאת מצרים. יציאת מצרים זה כמעט 2500 שנה מאז בריאת העולם. בינתיים, הרבה עמים כבר נמצאים וכבר קובעים את מקומם בהיסטוריה העולמית. אז זה נראה שלכאורה זה הם הולכים לנהל את העולם. אבל כאן מדובר על אור. מה? כאן מדובר על אור. כן. נכון, כוח. כן, כוח. הנהגה. הנהגה. מי אומר שהעמים זה... הם שמש. זה שמש העמים, זה הקומוניזם. לא, הרב אמר. לא, הרב אמר. העמים הם משולים לשמש, לכוח. כן, עשיו הוא למשל לשמש. זה, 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 זה הכוח שלהם. הכוח שלהם הוא הכוח הזה, שהוא כוח. לא מתאים לך. הכל בסדר. אז אנחנו חוזרים למה שכתוב פה. ישראל מונים ללבנה ונמשלים ללבנה. אז עכשיו צריכים להבין למה. כותב הרב, משום תוכן ההתחדשות שהוא ניכר ומתגלה בה, שהם עתידים להתחדש כמותה. זה מה שאנחנו אומרים בברכת הלבנה. וכן מילוי הלבנה סימן טוב הוא לישראל. כלומר, יש פה שני ממדים שצריכים לתפוס אותם. הממד הראשון הוא כוח ההתחדשות.
בעם ישראל יש כוח של התחדשות, כוח מאוד גדול, כמו שהלבנה מתחדשת מדי חודש בחודשו, ככה הקדוש ברוך הוא סידר את הדברים בשמיים, בסדר? אז זה בעצם כוח כזה שימצא בנו, לכן אנחנו נמשלים ללבנה. יש בנו כוח של התחדשות. הכוח הזה של התחדשות, תדעו לכם, זה לא כוח פשוט בכלל. למה? כי כוח ההתחדשות זה אומר שזה לא חוק טבעי. חוקים לא מתחדשים, חברים. אם חוקים היו מתחדשים, לא, אי אפשר היה ללמוד מדע. כי אם חוק של היום הוא לא החוק של מחר, והחוק של מחרתיים הוא לא החוק של, של יום לפני, אז מה אתה לומד? אם החוקים כל הזמן מתחדשים, אז מה אתה, מה תדע? איך אתה תתנהל בטבע? לכן השמש נקרא מלך של המציאות הטבעית. למה? זהו, מאיר כל הזמן. השמש מאירה באופן קבוע, והיא קובעת את החוקים הטבעיים שבאמת הם קשורים לאור. אבל אין התחדשות. לא, זה מציאות טבעית קבועה. חוק של התחדשות, הסוד הזה של התחדשות, התחדשות, הוא לא מתאים לעולם הטבע, חוק ולא יעבור. לא מתאים. מה אתה מתחדש? מה, מה, מה? אז אחרת אנחנו לא נדע מה, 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 איך להתנהל. עם ישראל יש לו סוד של התחדשות. אבל גם הירח לא מתחדש. זאת אומרת, זה אנחנו ש... שתופסים את זה כאילו... נכון, אתה צודק. הוא רוצה להגיד יהודה ככה, הירה שלו היא הירה לכאורה מדעית. הוא אומר, איזה התחדשות? זה סיפור של הירח שמסתובב סביב כדור הארץ. מחזוריות. ויש מחזוריות של הופעה של האור של הירח כלפי המקום שבו אתה נמצא. מה ההתחדשות? אבל עובדה שהקדוש ברוך הוא ככה ברא. עובדה שהקדוש ברוך הוא קרא, ככה רצה שיעשה עלינו רושם. אנחנו באמת צריכים להבין, בסופו של דבר, העולם הוא מושפע מן המציאות הזאת. הקדוש ברוך הוא, כשהוא ברא את השמש ואת הירח, הוא קבע את היסודות האלה של הרגשת ההתחדשות. הרי הוא יכול היה לעשות שלא יהיה מצב כזה. אלא כשהקדוש ברוך הוא ביום הרביעי, ויאמר אלוהים, יהי מאורות ברכי השמיים להבדיל בין היום ובין הלילה. אתה יכול להגיד מה זה יום ולא מלילה, זה רק לפי מה שאתה רואה. אבל השמש והירח ממשיכים עם האור שלהם בכל מקום, רק אתה לא רואה, נכון? גם זה קובע את המציאות שלנו. והיו לאותות ולמועדים ולימים ושנים. מה יותר מפורש מזה אין? שכבר במעשה בראשית אומרים, תדע לך, תשים לב לכל המערכות האלה, ואתה תגלה שהקדוש ברוך הוא רצה להכתיב משהו מסוים, לקבוע משהו מסוים. בסדר? זה אנחנו יכולים לטעון שהדברים האלה הם חוקים, אבל ברור שכשאתה חי, כשהלילה בלי ירח והלילה עם ירח, אז זה לא אותו לילה, זה לילה שהוא שונה. הוא פועל, זה פועל עליך שונה. יש הבדל מאוד גדול. לכן, בנו, אומר הרב, יש כוח של התחדשות. הכוח הזה, הוא בא מהמחזוריות הזאת של הלבנה, וזה קובע משהו בחיים שלנו. כוח ההתחדשות. יש כוח של התחדשות
שהוא בא בין היתר להתגבר על המציאות הטבעית הלא משתנה. שבהגדרה הטבע מתחדש. זה הגדרה של הטבע שהוא מתחדש. נכון. באביב, לפני האביב אתה רואה הכל ארון, פתאום באביב אתה רואה הכל בלום, גדול מאוד. אתה אומר שגם בטבע עצמו אתה יכול לחוש התחדשות, זה מה שאתה רוצה להגיד. בהגדרה בכלל, זה מה שגם. לא גם, בהגדרה של הטבע שאתה רואה הכל ארון בחורף, ופתאום באביב הכל מתפוצץ. כן. זה בכלל התחדשות גדולה מאוד ונראית מאוד וצבעונית מאוד. נכון. מה זה המחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית? כן. את אותו מעשה בראשית הוא מחדש כל יום. זה לא חייב להיות. גם. זה לא חייב להיות שהשמש תמשיך להאיר או והירח יקבל את האור מהשמש. גם החוקיות הזאת מתחדשת יום יום. היא תלויה בקדוש ברוך הוא. גם הטבע עצמו הוא נס תלוי בקדוש ברוך הוא. אחרת, איך אנחנו מבינים את זה? המחדש בטובו, אנחנו רואים את זה כל יום. זה לא רק הראייה שאתה פתאום רואה באביב הכל פורח. אבל בחורף הכל מתכנס, וזה חוזר על עצמו. הקדוש ברוך הוא מחדש את זה, מחזיק את זה כל יום. ככה אני חושב, אני לא יודע מה הוא מתכוון. מה שאתה אומר, זה באמת מצד הסוד שבטבע. זה מצד הסוד שבטבע. הסוד שבטבע זה מה שאמרת. אנחנו בתפילה, שאנחנו אומרים, מחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית, אנחנו באים לבטא את הדרגה האמונית שלנו, שהקדוש ברוך הוא מחדש כוח קיום העולם. זה בסוד שבטבע. בגלוי שבטבע, מה שהיה הוא מה שיהיה, ואין חדש תחת השמש. לא אני אמרתי. שלמה המלך אמר, חכם מכל אדם. מה אם כן? אתה אומר, שלמה המלך, איך אתה אומר דבר כזה? אנחנו אומרים כל יום, מחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית. כן. הקדוש ברוך הוא מחדש בעומק. קיומו של העולם הוא מחדש את הרצון שזה יתקיים כי אם הקדוש ברוך הוא לא היה אומר גם אני רוצה שיהיה עולם אז לא יהיה עולם זה כדי להבין שהרצון האלוקי קובע הכל ולמה? מתי אנחנו עושים את זה? בתפילה כי בתפילה אנחנו באים ואנחנו אומרים ריבונו של עולם אנחנו פונים אל הרצון החופשי שלך שמחדש את הבריאה, שמחדש את העולם. למה אנחנו פונים לרצון החופשי של הקדוש ברוך הוא? כי יש הרבה דברים שאנחנו רוצים שישתנו. אבל אם אתה חי את המציאות הטבעית הקפואה, מה אתה מצפה שיהיה? בשביל מה אתה מתפלל? איך הדברים השתנו לפי התפילה שלך? איך זה ישתנה? זה לא ישתנה. זה ישתנה רק אם אתה מבליט, אם אתה מדבר על העובדה שהקדוש ברוך הוא חופשי. ממית ומחיה. מוריד שאול ויעל. מכה מרפא. לכן אתה צודק, בעומק קיומו של עולם יש סוד שהקדוש ברוך הוא מחדש בטובו, בטובו מעשה בראשית. אבל כשאנחנו מתפקדים לא ברמה הזאת, בסדר? אם אתה, כשאתה מתפקד ביום יום, בכל רגע, על פי איזה עיקרון אתה פועל? על פי עיקרון של החוק המתחדש או על פי החוק הקבוע? הטבעי. הטבעי. אחרי אתה לא יכול לתפקד.
אם אדם ייקח כוס מים, בא לשתות והמים עפים לו למעלה. מה יהיה איתו? הוא יעוף למטה. הוא יתייבש. הוא יתייבש, יפה. אבל גם הירח הוא צפוי. תורח, זה חשבון פשוט. לכן, מה שאמרת ידידיה הוא נכון, אבל הוא שייך לתפילה. הוא שייך למקום שבו אנחנו אומרים, ריבונו של עולם, אתה יכול לחדש הכל. אתה יכול לעשות שאתמול היה ככה, והיום זה יהיה שונה. בעיקר אגב, איפה זה מופיע החידוש? החידוש הוא מופיע בממד ההיסטורי של חיי האדם. לא בשימוש החוקים הטבעיים הקבועים. שמה החידוש לא מופיע בגלוי. הוא מופיע כמו שאומר לנו הרמב"ן בסוף פרשת בו, תדע לך שהכל הוא נס. יש נס בטבע ויש נס למעלה מן הטבע. נכון, נכון. ברור שזה אמונתנו. ולכן אנחנו אומרים, בסדר, מה שאתמול היה, זה לא אומר שהיום יהיה ככה. אבל איפה זה בעיקר מופיע? זה מופיע במציאות ההיסטורית. עכשיו, זה קשור בדיוק למה שיורם אמר. אומר, המחזוריות של הירח, אני לא מבין פה איפה ההתחדשות. כשאני מסתכל על השמש, אני לא רואה את אור השמש עולה, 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 יורד, יורד, יורד. אני רואה את אור השמש, קבוע. תגיד, זה משנה? כן. זה משפיע על החיים, גם הטבעיים שלנו וגם ההיסטוריים שלנו, בצורה מסוימת. וכשאנחנו לעומת זה מחוברים למחזוריות הנראית של הירח, החיים ההיסטוריים שלנו משתנים. הם חיים מחזוריים. אפשר לראות את זה בקלות בהיסטוריה שלנו. אצל העמים, אם עליתה, עליתה. טוב, ואחרי שעליתה, מה יהיה? נפילה. אתה תרד. וכשתרד, אתה לא תקום מחדש. למה? כי אין מחזוריות. כי אתה יכול להגיע לשיא, נכון, אתה צודק, מגיע לשיא. כמו כל האימפריות שהיו בעולם, הגיעו לשיא. חוק בל יעבור, משם אתה תרד. זה החלום של יעקב אבינו. הוא אומר לו, בוא, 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 תראה, בוא, תראה, בוא, תראה, אני רוצה להסביר לך משהו, כן. ויעקב, הקדוש ברוך הוא אומר לו, תעלה, אומר, אני לא עולה. למה אתה לא עולה? אני לא עולה, כי ראיתי מה שקרה לאחרים. הם עלו, וירדו, ולא עלו מחדש. הוא אומר, לא, אתה נקרא יעקב הקטן. מה זה יעקב הקטן? אתה נקרא יעקב הקטן כי אתה משול למאור הקטן. המאור הקטן זה לא הסיפור שלו. הוא עולה, עולה, ירח מלא, עולה ויורד ויורד ויורד. גם זה הקדוש ברוך הוא מספר ליעקב שיהיו זמנים של ירידה. ואתה יודע שכשכולם חשבו שירדת, וזה כמו אצל העמים אחרים, וירדת סופית, אתה תתחדש, אתה תתחדש, אתה תראה פתאום שהירח עולה. אז נכון שהסדר הזה הוא סדר שהקדוש ברוך הוא קבע אותו במעשה בראשית, למרות שיש לנו גמרא שאומרת לנו שזה לא בדיוק היה ככה בהתחלה. לא, אתם לא יודעים שלא היה ככה? בהתחלה לא היה ככה. ויעש אלוהים את שני המאורות הגדולים. בין הרים רבו ובין הים. שני המאורות הגדולים. המשך הפסוק. את המאור הגדול לממשלת היום. ואת המאור הקטון לממשלת הלילה. לא הבנתי, אמרת שני המאורות הגדולים. עכשיו פתאום אתה אומר לי, המאור הגדול והמאור הקטון. אז מה קרה? קרה משהו שאנחנו עוד הרבה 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 צריך להעמיק בכלל להבין מה קרה פה.
מה קרה פה? איך פתאום משני מאורות גדולים הפכנו לראות שני מאורות, אחד גדול ואחד קטן? יש בסדר של הבריאה דברים שהקדוש ברוך הוא פועל אותם. תדעי, בהתחלה יעקב ועשיו הם תאומים. ככה אני קראתי בתורה. מה זה תאומים? תאומים שווים. תאומים, מה הגדרתם? שווים. אז הם שווים. כן, נכון, הם שווים, אבל אתה חושב שהם תאומים יכולים לצאת ביחד מהבטן של אמא? אי אפשר. הם שווים, אתה צודק. אבל הם לא יכולים לצאת ביחד. אחד צריך לצאת ראשון. אי אפשר שני תאומים בבת אחת יצאו. אז יצא ראשון, אז הוא הגדול. ויצא שני, אז הוא הקטן. אז אמרת שהם שווים, נכון. ועכשיו פתאום אתה אומר לי, אבל יש ראשון ויש שני. נכון. אז מה הם בעצם? שווים או לא שווים? נראה בסוף. לפי הסדר. לפי הסדר, עשיו הופיע הראשון. לא יכולים לצאת ביחד. יפה, נכון. יפה, אבל הם שווים. תאומים הם שווים. ההתרוצצו בקרבה. זאת אומרת, הם שווים. זאת אומרת, יש כוחות בעולם שביסוד הם נראים כוחות שווים. כשהם מתגלים והם מופיעים, לא בטוח שמה שמופיע ראשון הוא באמת הקובע. עובדה שאחר כך עושים תיקון. איך עושים תיקון? מי שעושה ראשון, הוא אומר, אז מה אכפת, מה אני צריך את זה? תן לי ליהנות. אתה רוצה להיות אתה ראשון? טוב, קח את הבכורה. בסדר? אחר כך הם הולכים, עוד פעם נפגשים, הולכים ביחד. אומר יעקב לעשיו, תקדם, תהיה ראשון. נכון, אתה ראשון? לראשון. עד, ועלו מושיעים בהר ציון לשפוט את הר עשיו, והייתה לשם המלוכה. יום אחד יגלו שבעל הבית האמיתי זה הקדוש ברוך הוא. אז הסיפורים הם לא פשוטים. אבל אני מספר לכם את זה, למה אני מספר לכם את זה? כדי שנבין שהדברים שהקדוש ברוך הוא מסדר במציאות, יש להם משמעות מבחינה היסטורית. יש להם משמעות בחיים, אתה רואה את זה אצל יעקב ועשיו בגלוי. הם שווים, הם תאומים. שווים, איך ינהלו את העולם בשווה? איך? אחד אומר ככה, השני אומר מה פתאום? ככה. אחד אומר חומר, השני אומר רוח, אחד אומר הגוף, השני אומר נשמה. הוא אומר, רק רגע, הכל עבודת השם. איש תם יושב אוהלים, השני אומר, מה אתה צריך? אתה מבזבז את הזמן שלך בישיבות, בבתי מדרשות? מה אתה כל היום לא עושה כלום? אני יודע לעבוד. איש שדה, איש יודע צעיד. בעיה, איך מנהלים את העולם בצורה כזאת, נכון? טוב. רב, רציתי להגיד מילה פה. רב אמר שהקדוש ברוך הוא, אנחנו אומרים כל יום מחדש בטובו, ואף פעם לא שמתי לב למילה בטובו. זאת אומרת, זה פה, הרב הדגיש פה את הנושא של הרצון. עוד פעם, שאני רוצה לשמוע עוד פעם את ההבנה הזאת, העמוקה. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא מחדש, זה הבנתי. אבל מה זה הבטובו הזה? מה הוא עושה לי טובה או מה? את הטוב, את הרצון. הטוב של הקדוש ברוך הוא בזה שהקדוש ברוך הוא רוצה קיומו של עולם, ברא את העולם, רוצה בהמשך קיומו, והוא פועל שהעולם ימשיך להתקיים. עכשיו אני רוצה להסביר קצת יותר, זו שאלה חשובה מה שאפחיים שואל.
כתוב בטובו. מה הכוונה בטובו? כי באמת זה לא מובן מאליו שהעולם ימשיך להתקיים. בכלל לא מובן מאליו. כי יש יכולים להיות כוחות בעולם שיפעלו נגד הרצון האלוקי. ואם יש כוחות בעולם שיפעלו נגד הרצון האלוקי, ייתכן מאוד שיום אחד, לפי מה שהרמב״ם מסביר בהלכות תשובה, העולם לא יהיה זכאי להמשיך להתקיים. תגיד לי, מה זה הדמיונות האלה? דמיונות? מה, לא שמעת על דור המבול? מה זה דמיונות? לא שמעת על דור הפלגה? לא שמעת על סדום ועמורה שלפעמים יכולה ליפול פצצה ולא נשאר זכר מכל מה שהיה? תרבות שהאנשים היו עשירים, חבל הזמן. אז מה זה דמיונות? אלא הקדוש ברוך הוא מחדש בטובו. זה הטוב שלא שרוצה בקיומו של עולם. מה זה אומר שהוא מחדש? ומה זה בא לידי ביטוי? הוא מתערב. כן, הוא התערב. בשבת הוא התערב. אני שמעתי את זה. שהקדוש ברוך הוא התערב. לא שמתם לב שהיה חידוש. הבנתם? זה נקרא מחדש בטובו, שהטוב גובר. איך? הקדוש ברוך הוא מחדש. הוא מתערב. איך הוא מתערב? הוא אומר לטוב, יאללה קדימה, תתגבר. תעשה מה שצריך. אל תיתן לעולם הזה ללכת לאיבוד. וזה קורה בכל יום, חברים. כל יום זה קורה, שהקדוש מחדש בטובו. מה זאת אומרת? שהוא דואג שהמאזן בין הטוב לבין הרע בעולם יהיה בצד של הטוב. אם הוא לא היה דואג, אם הוא לא היה פועל, אם הוא לא היה מחדש, ויש לקדוש ברוך הוא כל מיני שיטות בשביל זה. תאמינו לי, הוא יודע לנהל את זה, אנחנו לא יודעים. אבל אם הוא לא היה עושה את זה, יכול להיות שלאט לאט המאזן היה לא לכיוון החיובי. לכן, מה אומרים בהלכות תשובה? תראה כאילו היום העולם הוא חצי חצי, 50-50. אם אתה עושה דבר טוב אחד, ייתכן שברגע זה אתה מרחיע את כל העולם כולו לקו זכות. ככה תחשוב. בסדר, יאללה, לא עשיתי מצווה, מישהו אחר יעשה. אתה בטוח? על זה, רבותיי, יש דבר שנקרא מצווה עוברת. אתה יודע מה זה מצווה עוברת? זה מושג בהלכה. מושג בהלכה. אם יש מצווה עוברת, היא גוברת על מצווה אחרת. מה קרה? אז לא עשית. לא, לא, אתה לא מבין. יכול להיות שהמצווה העוברת הזאת היא המצווה שמקיימת את העולם. מי אמר? לכן אתה לא יכול לוותר עליה. היא מכריעה את העולם. זה נקרא מחדש בטובו. הקדוש ברוך הוא בטוב שלו. הוא רוצה בקיומו של עולם, הוא רוצה בקיומה של ישראל. כי בלי ישראל אתם מבינים שאין עולם, כן? זה מאוד דבר פשוט, כן? בראשית. בשביל ישראל שנקראו ראשית, זה דבר פשוט. כן, פנחס. ואין מה לעשות, אין להם מה לעשות עם ישראל. מה? לגויים אין להם מה לעשות. אין להם מה לעשות. להתחדש ולהתקדם. כן, נכון. כל חידוש הוא באמת התקדמות, נכון? אתה צודק. אתה מאוד צודק. טוב, בקיצור, אז אנחנו כל זה למה דיברנו? על הפסקה הראשונה שכתובה פה. ישראל מונים ללבנה ונמשלים ללבנה משום תוכן, שני דברים. יש בזה שני דברים. משום תוכן ההתחדשות, שהוא ניכר ומתגלה בה, שהם עתידים להתחדש כמותה, וכן מילוי הלבנה. זה הדבר השני. הדבר השני שיש בעם ישראל, מצב של מגיעים
מדרגה של שלמות. דוגמה, שלמה, שלמה, זה אותם, זה אותה מילה, כן? שלמה, שלמה, זה אותה מילה, כן? זאת אומרת, חכמים אומרים שבזמן שלמה היינו במצב של ירח מלא. 15 דורות, 15 דורות מאברהם אבינו, אנחנו בירח מלא. היה שלמה המלך, בונה את בית המקדש. שיר השירים, אשר לשלמה. יש מצב מלא. כן, אחר כך זה כבר מתחיל לרדת, כן? התפלגות המלכות וכל הבעיות וכל הצרות, נכון? אבל היו לנו תקופות של ירח מלא. חיינו ירח מלא. אז יש לנו שני ממדים. גם ממד אחד של התחדשות, וגם ממד אחד של מילוי. כן? מתי זה בזמן ההתחדשות? בראש השנה. ומתי זה זמן של המילוי? בסוכות. יום ראשון של סוכות, ירח מלא. כלומר, אנחנו עם ראש השנה נכנסים למסלול של התחדשות לקראת מילוי. ולכן, כשמגיעים לחג הסוכות, והיית אח, שמח. אתה לאט לאט, רק רגע, מתחדשים, הרב הולך להסביר שזה הזמן שמכשיר אותנו למצב של שלמות. וכן מילוי הלבנה סימן טוב הוא לישראל, וראשי חודשים הם זמן כפרה לישראל. שנפשותיהם של ישראל מתחדשות, כמו שהלבנה מתחדשת אז, בהתכסות פניה ובהתחדשות אורה. כלומר, יש דבר, שני דברים, סמוכים אחד לשני. התכסות הלבנה, מתכסים החטאים. התחדשות הלבנה, ומתוך התכסות החטאים, יש התחדשות הנפש. זה כל הסוד של הזמנים בישראל. ובסוף השנה יש התכסות החטאים, הירח נעלם, וגם החטאים של ישראל מתכסים. ובראש השנה אנחנו במצב של התחדשות. זה פועל עלינו מצד הזמן. שתדעו לכם, ולכן ראש חודש נקרא זמן כפרה לישראל. זהו, עם ישראל שם בצד את כל החטאים שהיו עד אז, והוא עכשיו מתחיל מסלול חדש. כן, יש קשר למספרת העומר גם? לא. מה? יש קשר למספרת העומר? יש גם קשר עם ספירת העומר, אבל באופן כללי פה צריכים לזכור את העיקרון הזה. אנחנו מסיימים שנה, תיעלם הלבנה. זאת אומרת, יתכסו החטאים של ישראל, לכן בראש השנה אסור להזכיר חטאים. אין תחנון. אתה אומר, יום הדין. יום הדין. וידוי. בוא נעשה וידוי. לא, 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 לא. נגמר. זהו. אנחנו עכשיו לקראת התחדשות. ראש השנה זה זמן שנקבע להתחדשות של ישראל. עם ישראל ככלל, רק כתוב דבר אחד, שבזמן כי השופר האדם יערר לחזור בתשובה. כי בעצם מה הוא מבקש באותו יום? להיות שייך להתחדשות של עם ישראל. עם ישראל בכללותו מתחדש. אתה אומר, עם ישראל מתחדש, מה זה אומר שכולם עכשיו יהיו אנשים חדשים נקיים? תלוי במידת ההתחברות שלהם אל החיים הכלליים של עם ישראל.
אם הם יתחברו לחיים הכלליים של ישראל, יחיו את החיים הכלל ישראלים, הם יתחדשו בדיוק מכוח ההתחדשות שמופיעה בכלל. זה העניין של ראש השנה. לכן זה חל בדיוק בזמן הזה, בתפר שבין ההתכסות לבין ההתחדשות. ולאט לאט זה יעלה, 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 פתאום ירח מלא, יום הראשון של סוכות. זהו, אנחנו מוזמנים לבית של המלך. הבית של המלך זה הסוכה כידוע, בעזרת השם. נמשיך מחר.